אתלי דדון כובשת בסערה את המקום הראשון ברשימת המשפיעים ברשת. מה סוד הקסם של מי שהתחילה בתחרות מלכת היופי ב-1900 ומשהו, זה היה לפני 17 שנים לדעתי, והפכה לאושיית רשת עם 700 אלף עוקבים. אבל נשארה כאילו שהזמן נעצר. הנה נתלי דדון, שלום וערב טוב. יכול להגיד את זה שוב? אבל זאת האמת, מה קרה? עכשיו יגידי, אתה זה, אתה זה. לא, לא, בסדר, מה שנכון, נכון. אתה אומר את האמת, אני זורם. והנה משה יגאל עמית, שסגר את עצמו למשך חודש בבית, ושיפץ שהוא משדר את התהליך בשש מצלמות, 24 שעות ביממה. שלום וערב טוב גם לך. שבת שלום. שבת שלום. אבל לפני הכל, זה כיף להיות פה. כמה עוקבים יש לך באינסטגרם? 656 אלף. אבל אני רוצה להראות לך משהו, בדיוק, כן? וכמה לך? תחלק את זה ל-10. אבל בוא תראה משהו. אני הבאתי. כן, חצי שלה גם ככה. את מוכנה לראות משהו שלא ראית לדעתי מזמן? אוקיי. יאללה. את בוכה? למה, מאמי? אורי, שהם כסחים אותי היום. הולכים להורים, כסח אותך מבחינה, מה הם יכולים כסח לי? בטח לתת גבות, אז הבנתי שזה את השיער. נטלי, את צריכה להבין שבין מה שנראה לך יפה בעין, ובין מה שאני מצטלם יפה, זה שני דברים אחרים. וצריך להביא אותך למצב שאת נראית דוגמנית, אוקיי? ודאי לפעות. נטלי, האטיטיוד שלך ישים לך עוד הרבה רגליים. השופטים נדהמו. מחוסר הכבוד שהפגן עליהם. הפגנת חוסר כבוד לשופטים? אני? וואו, רגע, רגע, שנייה, אתם תוחקים, אבל רגע, זה רגע מכונן. לגמרי. השבוע העליתי סטורי וכתבתי שם, אם הייתם חוזרים לילד שהייתם, מה הייתם אומרים לו? וכאילו, מסתכלת על עצמי שם, והאובר, והרגישות, והלקחת כל דבר כל כך קשה, ו... באמת הדרמטיות שליוותה אותי. אני מסתכל עליך אז ומסתכל היום, ואת נראית פי שבע יותר טוב. אני מסכימה איתך. פי שבע. משתחרר משהו מה... אני לא חושב שאני... זה לא רק הנראות, כמו שלקחתי באמת כל דבר כל כך קשה, וכל משימה. זהו, מה השתנה בך מאז? והרצינות שהייתה לי, וההתכווצות הזאת, הם קראו לזה אטיטיוד, אבל באמת היה לי כל כך הרבה חוסר ביטחון, כל דבר נורא הלחיץ אותי, באמת לא הצלחתי אפילו לחייך. זה מדהים. נכון. אני זוכר אותה מאז, אני הכרתי אותה קצת אחרי, ובן אדם אחר. נתנו לזה כותרת של שחצנות, נתנו לזה כותרות כל כך קרה. מה, היית חסרת ביטחון פשוט? למי שאני. והיום את גם חסרת ביטחון, אבל את יודעת להסתיר את זה? לא, אני לא חושבת. אני חושבת שקיבלתי את הביטחון שלי כשהתחלתי עם עשייה ועם אמיתית, ובאמת הבנתי מאיפה אני יכולה לשאוב את הביטחון, וזה לא מראה והתעסקות ולעמוד. זה, קודם כל אני כן, אני עוסקת באופנה, ואני שם, ואני משווקת מכונות לחיתוב ומיצוק, אני כן שם, אבל אני מבינה אבל שיש... אבל זה באמת צריך להגדיר, מה את עושה? יש איזשהו בלנס שנתן לי ביטחון עצמי בחיים, ושהיה לי מאוד, היה לי חסר כילדה, ואם הייתי חוזרת לאותה ילדה והייתי אומרת לה, שחררי, תפסיקי, התרגש, הכל מביא למקום טוב. ובהופעה שלך באח הגדול, הרגשת שאת מיישמת מה שנקרא את נטלי החדשה? אני חושבת שאני מאוד גאה בעצמי, באמת על המקום... את היית מדהימה, אני עקבתי אחרייך, מאוד אהבתי את הדמות. על לעלות, באמת, תודה. להתרומם מעל עצמך, להסתכל על הסיטואציה מלמעלה. אני חושב שהרבה ישראלים גילו אותך שמה, כי נטלי אחרת מה שחשבו. גיליתי גם את עצמי, זה שלב, אני מאחלת את זה קודם כל לכל אחד, את הרגע הזה שבו לוקחים לך את הדברים כמו פלאפון, מה באמת הדברים שמתסכלים אותנו, מעצבנים אותנו בחיים? זה עבודה, זה הילד שיש לחצים וחרדות, והפלאפון. וברגע שלוקחים לך את כל זה, יש לך הזדמנות באמת להיות עם עצמך על מלא, ולהיכנס פנימה. אבל מה המשמעות של להיות אושיית רשת? באמת אני שואל, כאילו, מקום ראשון ברשימה כזאת, עם המון עוקבים. אני שואל אותך באוב, את לא חייבת לענות. את יכולה לענות, אני שואל. הנה השאר, אגב, שהכריז על המקום הראשון שלך, על הבחירה בך. איך מתרגמים את זה, נגיד, את לא חייבת להגיד סכומים, אבל אפשר להתפרנס מזה? ברגע שאתה מקום, באמת, אני שואל ברצינות. שאלה מצחיקה. אני חטטה, נכון. את לא חטטנות, זו שאלה לגיטימית, ואני חושבת שזה, שאי אפשר להסתמך רק על זה, תמיד צריך לחשוב על היום הבא, על היום שאחרי האינסטגרם, זה לא של אבא שלי או אמא שלי, אין לי מושג מה יהיה עם זה מחר, ולאן אני אמא לילד, יש לי המון אחריות, כלפי עצמי גם. ברור. ואני חשבתי הלאה, אני חושבת שהמקום הזה והכותרת שמתנו שם, זה מי לקחה את המקום הזה ומנפה את זה לעסקים נוספים. זה מה שעשיתי. למנף את זה. את אומרת, להישאר שם. את מדברת על הילד, על ריף, שבעצם פתחת לו אינסטגרם חדש. 40 אלף עוקבים. ילד צעיר, הלו. זה לא אינסטגרם של ריף, הוא לא מעלה בבוקר סלפים, והוא לא מודע לקיום של זה, זה בעצם...
שלוחה של עצמי כאימא. אבל עדיין, את יודעת, את שמה את ריף במוקד. אני כאילו, אומנם אשכנזי, אבל אני חמסה ועין וכאלה. באמת? אז אני פחות. אני מרוקאית ואני הפוך. אני לא הייתי עושה את זה בחיים שלי, כאילו, אין מצב. לבן שלך יש אינסטגרם, אגב? אז מה שמאפיין באמת את ה... א', אסור לו, אבל אני לא חושב. את החופשיות שלי בשיתוף, וזה באמת הטוב שזה עושה. והגאווה שלי באימהות ובילד שלי, ומה שאני משדרת משם, לא הייתי מוותרת. זה האימהות החדשה, תגידי לך. זה חלק ממני. בדור שלי, אף אחד לא היה מעלה על דעתו לעשות דבר כזה. אבל היום זה לא... כמו שבאים אליי אנשים ואומרים, אנחנו רוצים שהילד יהיה פרזנטור, ילד צעיר, אני אומר שלא תעיזו. אני גם עוצרת, אני חושב שניגשים... אבל זה כל כך חשוב להם, אימהות נלחמות, שהילדה תהיה פרזנטורית של איזו חברת אופנה כזו או אחרת, ואני אומר, אלוהי... סליחה, מספיקה תשומת לב לילד, באמת, עם יד על הדופק שהוא מאושר, שהוא זורם, שלא עכשיו בכוח, בוא תצטל... יש דברים שברגישות, באינטליגנציה, החיבור בין אימא לילד, יכול להיות לשאול. את ביקרת בארמון שהוא הקים בבית המקדש של הסבא והסבתא שלו? חודש. אני הדבקתי בלטות באמבטיה, כל פעם שהוא הולך להתקלח, הוא יחשוב על... זה נכון. רק לחשוב עליי. אני עוד... אנחנו ראיינו אותו כאן שהוא התראיין באיזה גיגית עם מים, כי לא היה לו מים. הוא צחצח שיניים עם אותה מ-4. קודם כל, הנה תמונות ראשונות. עברתי דברים לא פשוטים.